רב סרן במילואים, שי קלאך, אתה קרב לשעבר, שלום. שלום אוהב. אנחנו כמובן נחשפנו למחאה של המילואימניקים, של אנשי חיל האוויר, שבעצם מאיימים בסרבנות, והיה הרבה רעש סביב זה, ואתה מספר לנו שיש קבוצה, קבוצה מנגד, איך אתם קוראים לעצמכם? טייסים נגד סרבנות. אתם בשקט בינתיים? למה? יחסית. אנחנו לא בשקט, התקשורת יודעת להדהד את הדברים המינוריים, שהם שוליים והם לא הכלל. הכלל... סתם לנו על הקבוצה. הקבוצה היא קבוצה שמונה היום למעלה מ-100 טייסים, קבוצה שמאורגנת היטב, טייסים בכירים, הצטרפו אלינו גם דרגות בכירות כאביגדור קהלני, וזו קבוצה שמנסה עכשיו להציג איפה הכלל נמצא. הכלל נמצא במקום שהוא רוצה לשרת ורוצה לתרום ורוצה לתמוך. זה לא אומר שאותם טייסים שאיימו בסירוב כזה או אחר, mm -hmm. לא נמצאים היום במקום הזה. מה זאת אומרת, אתה חושב שהם התחרטו? הם התחרטו בתוכם. הכוונה, זה עוד לא פורסם, אבל זה ברור שיש פה איזושהי חרטה מסוימת. אני רואה את זה דווקא מהדיונים מבחוץ ומכל מיני רעיונות שהיה לי אמש עם גיא פורן למשל. וצריך להבין, חזרה זה גבורה, זה מעיד על יושרה וזה מעיד על באמת מעלה פנימית, ואני חושב שאנחנו צריכים לנתח את התופעה בצורה עמוקה יותר. זאת אומרת, סרבנות זו תופעה שאין לה מקום, צריך להוקיע אותה מכל וכול, יש קווים אדומים שלא חוצים אותם, זה בכלל לא משנה מהי דעתך הפוליטית. Mm -hmm. תהא דעתך הפוליטית אשר תהיה, המחלוקת הפוליטית מוכרחה להישאר מחוץ לצבא. אבל זה כל אחד יגיד לך, אתה לא צריך אותי בשביל זה. אני חושב שהשאלה הגדולה ביותר היא, ופה צריך להבין עוד משהו לפני, הטייסים הללו הם טייסים שבאים... פעם בשבוע למילואים כדי לשמור על כשירות מבצעית, <אח> חלקם עשר, חלקם עשרים, חלקם עשרים וחמש שנה. זאת אומרת, לכנות אותם כסרבנים זה דבר לא נכון. לקרוא נמושות או ללכת לעזאזל, אף על פי שאלו היו פליטות פה, זה דבר לא נכון. זה הבנה לא נכונה בעיניי של המציאות, <אח> אלא אני חושב שיש פה שאלה הרבה יותר גדולה שצריכה להישאל, ושוב, אין לי ספק שחזרו בהם רובם, ואם לא במוקדם, במאוחר יחזרו. וזו מעלה אדירה, זה גבורה. אני חושב שהשאלה שצריכה להישאל היא, לא האם הם סרבו או לא סרבו. הם עדיין לא סרבו. וגם אין לי ספק שביום פקודה הם לא יסרבו. הם איימו, זה דבר חמור מאוד, וצריך להוקיע אפשר, את אולי זה מכל וכול. אפשר אולי אפילו יותר חמור. אתה סרבנות זה איני יכול. אין. אבל לאיים בסרבנות זה כדי... לאיים, לשחות. לשחות באיומים, לארגן מרד, כל מה שכינו... זה ודאי איום ונורא, אבל אלו הם דברים שברור לך ולי, וברור לכל מי שעיניו בראשו. שאלו קווים אדומים, שאם נחצה אותם, האויבים ישמחו להכות אותנו שוק על ירך. הם כבר שמחים ש... לדעתי לראות נכון, את הכותרות. נכון, אבל שם היינו לפני שבוע וחצי כאשר אירע mm -hmm. האירוע. אני חושב שאנחנו היום במקום אחר, והשאלה הגדולה היא לא איך אותם טייסים סירבו לאותו יום מילואים שלא רצו להגיע, או אה, ארגנו איזשהו אה, מרד כזה או אחר, אלא איך הגענו למצב שאותם טייסי קרב, שהם אומרים בעברית role model, כן, יש לנו באמת, דוגמה למופת, יש לנו מופת. יחידת עילית בתוך אה, אה, חיל אוויר, mm -hmm. וצריך לדבר על האליטה במובן של אליטה שעיני העם נשואות לשם, לא אליטה שהיא לא משרתת יותר, הפוך, אליטה שהיא כוח בונה ומוביל באומה. את האליטה הזאת, מן האליטה הזאת, החברה מצפה. אז איך הגענו למצב? שטייסים מעיזים לחשוב על סרבנות. אז אני אגיד לך איך, מה, מה הם יגידו לך, ואתה כתבת לאחרונה טור, פורסם אצלנו בערוץ 7, נגד הסרבנות, אתה כותב אחריות רב, דורית מוטלת על כתפינו, לנסות לראות את הנכדים שלנו, איך הם גדלים כאן, כדי לעשות את זה עלינו להעמיק תודעת קיומנו כאן כעם, והם יגידו לך, בדיוק בגלל הסיבה הזאת, אנחנו מאיימים לסרב. כן, אבל עובדה שעד היום זה לא נעשה במדינת ישראל. ובראשית המדינה היו פה המון המון אנשים שדעתם לא הייתה נוחה עם הפנקס האדום של מפא"י. ואף על פי כן הם שרתו. איך אמר אביגדור קהלני? בתי הקברות מלאים בלוחמים שחירפו את נפשם, אף על פי שדעתם לא הייתה נוחה עם הממשלה. כן? אז יש פה איזושהי תופעה אחרת שהיא דורשת התבוננות עמוקה יותר. זה בסך הכל מה שאני מנסה לומר. עכשיו תשאל, מה זה התבוננות? אני מחכה שתשאל. זהו. מה ההתבוננות? <מצוין>? כלומר, מה היה <ע> חסר שמבחינתך... הביא את האנשים לאיום הזה, לנושא של הסוגרות. התקשר אליי סגן מפקד טייסת שבוע שעבר, ואמר לי, כה לך, תדע לך, אתה לימדת אותי שאנחנו לעולם נשאר אחים. אני על נקודת האחווה הזאת היום חולק. בן גביר וסמוטריץ' הם לא אחים שלי. זאת נקודת הנחה, הנחת יסוד שמתערערת. זאת אומרת, הגענו היום למצב, מרוב הטשטוש האדיר, שתכף אני אומר מדוע הוא קורה. מרוב הטשטוש הזה הגענו למצב שאנחנו לא חלוקים בדעות אלא בלבבות. זה דבר שאסור להתקיים, זה הבירור הראשון במעלה שהייתי עושה אותו. עכשיו צריך להבין, טייס קרב, במיוחד טייס קרב, כאשר הוא ממריא, הוא תוך פחות מחצי דקה, אפשר לומר חצי דקה, הוא נמצא בגבהים שהוא כבר רואה כמעט את כל מדינת ישראל. זה זוויות אחרות של הבנה של המושג מדינת ישראל. הפאר הזה שנקרא מדינת ישראל. כאשר טייס ממריא, ואני לא אומר את זה מתוך התנשאות חלילה כלפי לוחמי הקרקע, כאשר טייס ממריא עם טון או שתי טון פצצות לתקוף עכשיו מעבדת נפץ, שייתכן ויש בה מפשע. אלו מימדים אחרים של אחריות, של שיקולים, של קבלת החלטות. וטייס קרב במיוחד, אם העולם הערכי שלו לא מבורר, בשבריר שנייה יכולה להתקבל החלטה הרת גורל. סיפר לי אתמול, מישהו שעובד עם רוני ססובר, לא יודע אם אתם מכירים אותה, אבל יש בית ספר באזור המרכז שחילק תנכים בכיתה ב'. לקח את המסגרת של התנך ורוקן את התנך מתוכן. כלומר, נתן תנך ריק ממילים. תשלימו לבד. תשלימו לבד. פוסט מודרנה קלאסי. כל אחד יקבע לעצמו את עולם הערכים שלו. הרצל טבע מושג שנקרא מקלט בטוח לעם היהודי. אם אנחנו חושבים שבאנו לפה כדי לכונן מקלט בטוח, אנחנו... לא מבינים במובן העמוק של המילה לשם מה באנו לארץ, לשם מה שבנו לציון. תכלית של מקלט בטוח זו תכלית שלילית, אף על פי שזה דבר מאוד חיובי להיות עם חופשי בארצנו, mm -hmm. אבל לכונן מדינה ריבונית כדי שתמנע מלהישמד בשואה, זה בסוף תכלית שלילית. אלא שיש לעם ישראל ייעוד, כפי שמופיע במגילת העצמאות, לאור חזונם של נביאי ישראל. אלא תכלית החיובית הזאת של אור על הגויים, כפי שבן גוריון כותב ב... הקדמתו למדינת ישראל המתחדשת. כפי שז'בוטינסקי כותב mm -hmm. eh, במאמר שלא כל כך ידוע לצערי, שנקרא הציונות הרוממה. יש מושג שנקרא אור לגויים. הפער בין אותו טייס קרב שממריא, עם כל העילה החברתית, המעמד החברתי שמוקנה לו, לבין הבלבול, או הייתי אומר הטשטוש אפילו, של אי ההבנה של שיבת ציון, זה מה שיוצר את הפערים. קח את הספר תנ"ך הריק הזה. אם אנחנו ניתקנו את אוצרות הרוח של עם ישראל, מהחינוך, מחינוך הליבה. אתמול הלכתי להרצות במכינת לוד, והצטרף אליי עודד שפירא. הוא בנו של דני שפירא, מארבעת מייסדי חיל אוויר שנפטר השנה, <אח> אני חושב, בגיל 98. ועודד אמר להם, תדעו לכם, מה שמחזיק אותי זה שניים אוחזים בטלית. זה אומר כולה שלי, זה אומר כולה שלי. שאלו אותם, איפה אתה יודע את זה? מה, למדתי בבית ספר, תורה שבעל פה. <אח> אתה אומר, אתה אומר לנו היום, שבעצם החברים שלך, מחיל האוויר הגיעו למצב שהם מאיימים בסרבנות בגלל שאין בהם ערכים? אין להם מספיק ערכים? הם יגידו לך בדיוק הפוך, בגלל הערכים אנחנו קמים וזועקים, קמים ושמים את הקו האדום שלנו. שאלה מצוינת. זה לא שאין להם ערכים, חס ושלום. א', הם חברים אהובים בלב ובנפש. שנית, הם עם עולם ערכי מוסרי של דרך ארץ שקדמה לתורה ברמה הכי גבוהה שיש. אחרת הם לא מסיימים קורס טיס. זאת הנחת יסוד ששנינו חייבים לקבל אותה. יופי. אבל עולם המושגים, השקפת העולם, הדעות בסוגיית שיבת ציון, זה דבר שהוא מטושטש ומבולבל. זה ודאי שמבחינת דרך ארץ שקדמה לתורה, אני מוריד את הכובע בפני כל אחד ואחד. אבל המהות של הבירור שלנו, כבני אברהם, יצחק ויעקב, ששבו לארץ אחרי כמעט אלפיים שנה, זה מה שטעון בירור. מהות שהתוצאה שלה זה לא לסרב האחווה. שאתה מדבר עליה. אני חייב לשאול אותך, אתה התאכזבת שהיה די שקט מכיוון המפקדים הבכירים סביב המכתבים האלה, סביב האיומים האלה? תראה, ברמה האישית, שוב, אנחנו לא יכולים להיות ניזונים מתקשורת, כי אנחנו רואים שהתקשורת יודעת להדהד שכביכול זה הרוב, וזה ודאי לא הרוב. הרוב הוא רוב שמבין שהסרבנות היא צריכה להישאר, כלומר, המחלוקת הפוליטית צריכה להישאר למעלה, בכלל לא להיכנס לתחומי הצבא. ולכן אנחנו לא צריכים להישען על מקורות, מקורות פרסום זרים. זה דבר אחד. מצד שני, יש פה, יש פה באמת בעיה, אגב. טייסת 69 זה חוד החנית של חיל האוויר. בסדר, יש היום F-35, אבל רק לנסות לסבר את האוזן, זה כמו לבטל את סיירת מטכ"ל mm -hmm. מצה"ל. זה לא לגמרי דומה, אבל המשל לא רחוק מן המנהיני נמשל. יש פה בעייתיות מסוימת שצריך לטפל בה ברגישות. לנו אין את כל השיקולים שיש למפקד חיל אוויר. ואני רוצה לסמוך. ולהישען על דעותיו ועל החלטותיו, אם כי בתחושה הכללית יש פה איזושהי מידה של אכזבה, אבל אני אומר את זה לא מתוך מקורות מיימנים, ולכן אני מעדיף לא לגמרי להתייחס. כלומר, יש לך תקווה שהביקורת יגיעה אל הטייסים, אבל בצורה אחרת? הביקורת צריכה להגיע לטייסים, היא הגיעה אליהם בזירה התקשורתית, אגב, שהם פנו אליה, לפי מיטב ידיעותיי, בלי הכנה מספקת, הם לא התכוונו שייווצר אירוע כזה. הם לא התכוונו. אני אתמול התראיינתי עם uh, גיא פורן, שהוא uh, מארגן פורום 555, זה בעצם הקבוצה היום שתומכת את האירועים הללו, והם באמת באים ואומרים, מבחינתם הולכת לקום דיקטטורה. יש דיקטטורה, דגל שחור, לא משרתים. בסדר? אז אם אדם טוען שיש דיקטטורה, ובעבור זה הוא לא הולך להתגייס, או לא הולך לשרת, הוא נדרש להסביר מדוע זו דיקטטורה, מדוע זה בלתי חוקי בעליל. אבל אני לא רוצה להיכנס למחלוקת הפוליטית, אף על פי שיש לי הרבה מה לומר עליה. Uh, uh, זה לא העניין, זאת לא הס אלא, א', יש קווים אדומים שלא חוצים, ושנית, יש פה עולם ערכי, תודעתי, שהוא טעון בירור מתוך מורשתה של כנסת ישראל. אז לסיום, קבוצת טייסים נגד סרבנות, מה הפעילויות הבאות שלכם, או שזה בעיקר דברים פנימיים? יש דברים פנימיים שנעשים, יש גם דברים שהולכים לקבל צביון של באמת הופעה כלפי חוץ, אבל עיקר ההתמקדות הולכת להיות בהסברה נכונה. אני חולם כבר כמה שנים להקים מכון שנקרא מכון מחצבים. שזו מנהיגות חברתית ציבורית שבאמת באה לתת מענה וברור נכון לאותן סוגיות שלא מבוררות אצלנו כהלכה. ואני חושב שאם אנחנו נדע להסביר את זה, קודם כל לעצמנו, ולאחר מכן להנחיל את זה, להחדיר את זה בלבבות, כלומר, לינוק מאוצרות הרוח של עם ישראל, ואת זה להחדיר בלבבות של העם, ואחרת, הפוסט מודרנה, הפרוגרס והנאו-מרקסיזם, זה מה שייכנס ללבבות, וזה אגב מה שקורה, זה המקור של הטשטוש. טוב, רב סרט במילואים, שי קלח, טייס חיל האוויר לשעבר, טייס קרב, תודה רבה לך. תודה רבה לכם.